עננים בצבעים, כתבה ריקי זקן. יש ענן שמח וענן אפור, יש ענן זורח וענן שחור. השמש מחליטה איזה צבע היום יהיה לענן בשמיים. יש ענן מלא וענן קטן, יש ענן הנצמד לענן אחר שנצמד לעוד ענן חבר. יחד הם מורידים את הגשם. יש ענן מתרחב וענן מתחבא. יש ענן לבן בשמי תחלת, ויש שהשמיים קודרים כאלה. רק את העננים שלי בחדר אני מצייר באיזה צבע שאני בוחר. יש עננים אצלי בחדר, ורדרדים כאלה. יש לי ענן מחייך וענן בצורה של לב, אותו אני הכי אוהב. ואף ענן איננו עוזב, כי אצלי בחדר אני מחליט באיזה צבע לצבוע את העננים.